אני מחויב להוביל את מערכת הביטחון בשם מדינת ישראל לניצחון על החמאס. החברה הישראלית חוותה אסון מהגדולים בתולדותיה, ובעקבותיו אנחנו עומדים ונלחמים ביחד. אנחנו מנהלים את המלחמה הזו בנחישות ובאחריות, כדי שהמציאות בדרום תשתנה מהיסוד ויוגשם בשנית הצו לעולם לא עוד. אנחנו פועלים מול ובכל הזירות, כדי שאויבינו בכל החזיתות יבינו את המסר. במקביל, אנחנו עושים כל מאמץ